כבר התחלתי משחק אז אני לא יכולה להגיד כלום, אבל זה חלק 3, אני לא זוכרת. אוקיי, נראה לי שזה חלק 3, אבל אני רוצה לצאת. אז נתראה. עברתי למשחק בשם סאבווי סרפר, זה האלה שעשו שיתוף פעולה עם ברול סטארס. החלטתי שאני עדיין רוצה לשחק ברול סטארס, אבל כמו ברול סטארס, אז החלטתי בסאבווי סרפרס. אני באמת מקבל אותה. אני באמת מקבל אותה, זה יופי. אני חייב לנצח. גו. Just a Dynamite. לא סבלתי מספיק. קדימה חברים, אני עושה להם את זה. נו באמת חברים. עוד פעם במקום שישי, די, זה כבר נמאס. ניצחנו מקום שלישי. מכובד. באמת, גם פה יש פרסומות. טוב, אני אמשיך שהפרסומות ייגמר. חברים, רק פרסומת. הנה. מכובד. אני לא רוצה להמשיך. באתי כל מיני דברים בחינם. טוב, אני מחכה לפרסומת שתגמר. חברים, הפרסומת נראה סוף סוף. תודה. תודה על זה. לא תודה. זה סרט. ממש לא. נו. אני מבזבז את הזמן. עדיין בשלישי. טוב, עוברים לסילבר. טוב, עוברים נכנסי. נתחיל. טוב, זה סוף החלקים כנראה. אז אנחנו נפתח את זה. חברים, כדי לראות מה אותה, תעקבו. ואם אתם לא תעקבו, אני לא זוכר, תעקבו, אז אני אהיה עצוב. ונורא ממש קיבלתי. אז בשעות הבא שאני אעשה נראה לכם. טוב, אז ביי.